אהלן וסהלן, ברוכים, אהלן וסהלן. אני עטליה, ברוכים הבאים לג'רוז. אני סטודנטית פה באוניברסיטה העברית, אוניברסיטה של הדור הזה שלנו, שהכל מבין כזה בצ'יקי צ'אקה כזה. ואז אחר בספרייה, ימי, יש מחלוטה. מה זה כיף בשיעור עכשיו? יש לי מלא חברים. מה למדת אתמול? מה תלמדי מחר? יש פה ים בסטודנטים מכל מיני מקומות. בכלל, ירושלים זה עיר של מלא תרבויות. אוי, שעטנז. יש לנו פה מלא שווקים בג'רוז. כל הסטודנטים מעמיסים פה חומרי גלם. אלברט, איך הפקוס היום? איך החמוסטות היום, אבאלה? יש לי קעקוע של לוביה. אני אקח טון, הכל כאן ריג'לה. בירושלים, אתה אשכרה לובש את האופנת חורף שלך. מה קורה, לוטן, יקפה? היי, ירדן, מה קורה? שלום, נסרין. נשאר מהדולפין? יש רק קריש? קריש לבן, זה לא טוב. אוי, שנהדר לי, אני אעמיד מפלומה. בירושלים יש מה שאתה לא רוצה. הבנת? תמיר, איזה אומנות, כמה היסטוריה של פעם. אומנות רחוב, אומנות לא רחוב. איזה עיר. אין לך נוף כזה בטכניון. שם יש להם רק מחשבון מדעי. אין כאלה מעקות בבאר שבע. שלום, אדון קטר. וואי, איזה אוויר יש פה, וואי. ברמה מאוד גבוהה. בואו תצטרפו אליי. אוניברסיטה שעושה חשק לחרוש, חשק ללמוד, ומה לא. איזה כיף להחכים. הפקוס מצוין. בזמן. מי שאוהב מספרים 11 עד 27 הולך לשם. אני מכינה היום מקלובה. כולם פה מעורבים. אוי, נפלתי, נתקעתי בפקוס. רואים ילד בוכה, עושים לייק. הקמתי עמותה שמחלקת אמפנדס לחתולים. אמפנדס מישהו? אדוני רוצה אמפנדס? סליחה? ואם סיימתי את ההגשות ובא לי להישבר, לחיים. לחטא לשניים או לשלושה, אז יש פה חיי לילה מטורפים. אנשים לפעמים נרדמים בפח. יאסו, אנחנו הולכים הערב למפעל. כמה עולה כוס אלכוהול? בטלטליסטים היית? בא לי להתעורר בהדסה. היית בארנבים? וואו. זה מקום מדהים, זה בכניסת ספקים של סופר. כן. שעטנז כל הלילה! אז בואו ללמוד פה איתי, כיף פה. איך אהבתי שהצבעתי והיא לא כאילו רצתה שאני אענה? וואי, רק טעים. יאללה, בואו, מתפנה לי לוקר. כיף, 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 כיף. כיף.